שלום לכולם. היום בהצגה יש חליל אחד מאוד מיוחד. חכו ותראו. ההצגה שלנו מתרחשת בארץ ששמה סקוטלנד. ובהצגה היום השתתפו אמא של קני, אבא של קני, אחותו של קני והילד קני. מיד מתחילים. פעם מזמן, בארץ ששמה סקוטלנד, חי ילד ששמו קני. לקני היה חליל קטן שבו הוא מאוד אהב לחלל. מדי יום היה יוצא אל השדה ומחלל. הכבשים מאוד אהבו את נגינת החליל של קני. וקני היה מחלל ומחלל באוזניהם עד שעת ארוחת הערב. החליל שלי נעלם. החליל של קני עבד. כולם חיפשו וחיפשו, אבל פשוט לא הצליחו למצוא אותו. במשך כל היום היה קני עצוב מאוד. הוא הסתובב באחו ולא ידע מה לעשות. אבל כשהוא חזר הביתה לארוחת הצהריים, ציפתה לו הפתעה. קני, יש לי הפתעה עבורך. הייתי בשוק היום והבאתי לך את החליל שמנגן את המנגינות השמחות ביותר בעולם. גם לי יש הפתעה עבורך. הבאתי לך את החליל שמנגן את המנגינות העצובות ביותר בעולם. גם אני הבאתי לך חליל. זה חליל בעל המנגינות הקסומות ביותר. קני שמח כל כך. איזה יופי, תודה. אבל אז נוצרה לקני בעיה. הוא לא ידע באיזה חליל לנגן. הוא לא ידע אם הוא רוצה לנגן מנגינה עצובה, או מנגינה שמחה, או מנגינה קסומה. כך ישב והתלבט. והתלבט, עד שלפתע עלה במוחו רעיון מאוד משונה. גם לי יש הפתעה עבורכם. בני משפחתו של קני חיכו להפתעה. חיכו וחיכו, אבל קני לא בא. מה עושה קני? לאן הוא הלך? לפתע הם שמעו משהו מבחוץ. תראו, קני חיבר את כל החלילים שלנו לשק. זו הייתה מנגינה שכמוה לא נשמעה מעולם. היא הייתה עצובה וגם שמחה וגם קסומה. ומאז, אם אתם באים לסקוטלנד ושומעים מנגינה מיוחדת כזו, דעו שזוהי מנגינת חמת החלילים. זהו.
זאת הייתה ההצגה שלנו להיום, ואם אתם שואלים אם זה היה באמת, אז אולי כן, ואולי לא. להתראות!